נפתח קודם כל עם סיכום היום, סיכום ביקורו של סגן הנשיא ארצות הברית מייק פנס. את הבוקר פתח סגן הנשיא בביקור במשכן הנשיא בירושלים, שם נועד עם הנשיא ראובן ריבלין, שכינה אותו ביידיש מנץ'. You are very proud always to stand very firm behind your words in words and in action. And for that, we have only one word to describe you. You are a mensch. President Trump truly believes that the decision the United States has made to recognize Jerusalem as the capital of Israel, we believe will set the table for the opportunity to move forward in meaningful negotiations to achieve a lasting peace and end the decades-long conflict that has beset. סגן הנשיא המשיך לביקור ביד ושם עם ראש הממשלה והרב הראשי לשעבר, ישראל מאיר לאו, שם הניח זר באוהל לזכור. לפני שעזב את ישראל הגיע פנס עם רעייתו לביקור בכותל המערבי, שם נשא תפילה ותחף פתק בין אבני הכותל. בעוד פנס עושה את דרכו לנדבג, בכיר בבית הלבן אומר לסוכנויות הידיעות כי הבית הלבן והפלסטינים בנתק מאז הכרת נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ בירושלים כבירת ישראל, והזכיר שהממשל לא מתכוון לכפות הסכם על הצדדים. כתבנו המדיני אלירן טל, לילה טוב. לילה אלירן. טוב נועם. אתה עם פרסום ראשון כבר מהצהריים על אפשרות של ביקור בין ראש, לפגישה בין ראש הממשלה לנשיא טראמפ, וכעת רשמי יש פגישה כזאת. יש אישור מהבית הלבן, אנחנו כבר פרסמנו בבוקר שבאמת התנהלו מגעים בין ירושלים לוושינגטון, כאשר המטרה הייתה למצוא בלוחות הזמנים של שני המנהיגים המבוקשים האלה, נתניהו וטראמפ, זמן למפגש, כאשר שניהם יהיו בכנס הכלכלי הבינלאומי שנערך ממחר עד יום שישי בדבוס. נתניהו טס לשם היום אחר הצהריים, וביום חמישי, כלומר בעוד יומיים, הוא ייפגש עם טראמפ. אני יכול להגיד לך שטראמפ קיבל בקשות מהרבה מאוד מנהיגים מרחבי העולם בבקשה להיפגש איתו בזמן השהות שלו בדבוס, אבל טראמפ נתן עדיפות עליונה לפגישה עם נתניהו, ואחרי דין ודברים בין שתי המדינות נמצא הזמן, ביום חמישי זה יקרה פגישה בין שני המנהיגים. אני מאמין שהם ידברו בין היתר על הסוגיה האיראנית. אגב, נושא שנתניהו מתכוון להעלות גם בפגישות שיש לו שם עם מנהיגי אירופה, ביניהם מרקל ומקרון. טוב, עוד נושא מעניין שעולה כך היום, גורם בכיר הבית הלבן נותן לסוכניות הידיעות ידיעות לפיהן האמריקאים והפלסטינים כבר לא, וזה בעצם מהכרזת טראמפ על ירושלים כבירת ישראל. זה לא כל כך מפתיע אותנו כאן, ועדיין יש פה נתק מאוד משמעותי. הייתי לוקח אותו ברבון מוגבל, כי הפלסטינים גם מבינים את מגבלות הכוח שלהם. אני רוצה להזכיר לך שהאמריקנים מעבירים סיוע כלכלי לרשות הפלסטינית בשווי של 700-800 מיליון דולר בשנה. כבר ראינו מה קורה כשטראמפ מתעצבן, עיין ערך אונרה והסיוע לגוף הארגון הזה של האום. מבינים הפלסטינים, יש גבול גם לסבלנות של הנשיא האמריקני, ויש כבר עכשיו ניסיונות של מאחורי הקלעים, בין היתר הסיסי ממצרים, עבדאללה, מלך ירדן, נציגי מדינות ערב המתונות, לרקח את אבו מאזן ולהחזיר אותו לשולחן המסע ומתן. האמריקנים בכל מקרה כבר הצהירו שבחודשים הקרובים הם יגישו גם לפלסטינים וגם לישראלים את התוכנית של טראמפ לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני. טראמפ נחוש לקדם את התוכנית הזאת, נראה מי יעז לסרב. טוב, בוא נחזור לתמונות המזוויעות, צריך לומר, של המאומה אתמול בכנסת בעת נאומו של סגן הנשיא טראמפ. משהו התנהגות מבזה כזו של פרלמנט ישראלי לא רואים לו הרבה זמן, וצריך לומר גם במדינה דמוקרטית. בעדיבות חברי הרשימה המשותפת. שוב, כן, אז הפעם באמת יש כבר צעדים כדי להעניש אותם על ההתנהגות הזאת. כבר שורה של חברי כנסת פנו לוועדת האתיקה של הכנסת וביקשו לפעול נגדם, הגישו תלונות רשמיות, בין היתר חבר הכנסת אורן חזן, גם נורית קורן מהליכוד, גם מייקל אורן מכולנו וחברי כנסת נוספים. אני יכול להגיד לך שיש עשרות פניות מאז אתמול אחר הצהריים, גם היום, של אזרחים שדורשים להעמיד לדין משמעתי את אותם חברי כנסת. יש להם צרות גדולות יותר, שלושה מהם, עם המלצות לכתב אישום בחברי כנסת של בל"ד. טוב, אולי מזה יצא משהו. תודה רבה, אלירן. לילה טוב.